חייזרי המוח השתלטו על העולם וכל המבוגרים נעלמו? זה לא רציני, אנחנו נטפל בזה! קדימה! אוי לא! זו פלישה של חייזרים! אוי לא! איזה כיף על שום חוקי! חייבים לזוז מהר, נקים עציף תורוף ועושה לפעם הבטר. כשצוות חוק עם הסביבה, נראה לחייזרים מכאן שולט במסיבה. אוי לא! זו פלישה של חייזרים! אוי לא! אומר לכם שכל מה שאתם יודעים על חייזרי המוח הוא לא נכון. אני גיליתי שחייזרי המוח מתחבאים כאן בכדור הארץ במשך שנים. מחופשים ל... ירקות! לא יאמן, נכון? רסטי צ'יבר מגיע לפה! רסטי צ'יבר? רסטי צ'יפס? אני אוכל להביא גבינה, נעשה פיקניק! רסטי צ'יבר, נייט, הוא כאילו רק כוכב הפופ הכי גדול בעולם, והוא עומד לנגן הערב בקונצרט חשאי וסודי הערב! אז זה מעניין אותנו כי... שבאמת, נייט? השיר הזה מדבר על משהו ששינה לגמרי את החיים שלי, זה משהו שיכול להציל את העולם. פאי תפוחים. פאי תפוחים? פאי תפוחים כולם מתרגשים, פאי תפוחים איזה מדהים, פאי תפוחים כולם מתרגשים, פאי תפוחים איזה מדהים. או, כזה לא כן, הוא ממיס את צבעי הפנדה שלי. אני אוהב את הקטע הזה שהוא משאיר את הטיקטים שלו על הבגדים כהצהרה חברתית על מה שהוא חושב. אני אוהבת שמלא דברים מתפוצצים כשהוא על הבמה. הוא כותב שירים על אוכל! או, עכשיו אני מבין! הוא שולט בגלי המוח של אנשים באמצעות תדרים תת-קוליים בשירים שלו! כאילו, תהיה כבר עדכני, נייט! אתה תמיד מפספס את מה שחשוב! היי, תגידו, כבר ניסיתם את הפרוזן שוקולד הזה? אתה מטורף! קוראים לזה גלידה. מה אמרת שם? טוב, מה שזה לא היה, זה היה ממש טעים! ואני די לא מבין את כל הקטע עם הרסטי הזה! חלק מאיתנו פשוט לא אמורים להיות מגניבים נורמליים. אתה מגניב אחר. מגניב אחר? בואו נתארגן, חבר'ה. אנחנו לא רוצים להפסיד את פיצוץ הפתיחה. רסי! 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 אני אשמור על הקניון פה לבד, אני מניח. צחוקים! סקירת ביטחון. אין שום סימן לפעילות חייזרי המוח. או לכל אחד אחר. אני לא מבין את זה! למה כולם אוהבים את הבחור הזה? מה? אתה צריך להיות כמו כולם, נייט? כמו כולם! רוצים עוד פרקים של אוי לא? היכנסו לערוץ זום טון או חפשו אותנו ב-VOD.